ראשם בננים, הרכב שאני מאוד מאוד אוהב, מכמה סיבות. קודם כל השותפים שלי. יש לנו את טל, זמרת עם קול כל כך מיוחד, וכושר הבאה יוצא מגדר הרגיל. האומנם, האומנם עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד. ויש לנו איתי, שמפליא בנגינה בגיטרה, מאוד מתוחכמת, מאוד מאוד עדינה. עכשיו, בנוסף לזה אנחנו מתעסקים עם חומרים שהם מיטב הקלאסיקות הישראליות. אני מדבר כאן על יוצרים, משוררים, מלחינים, זמרים כמו לאה גולדברג, קודם כל שיש לנו תוכנית שלמה שנסובה סביבה. אבל מתי כספי, שלמה עידוב, שלמה גרון, יחיוני רכטר, מאיר אריאל, רשימה שלמה, עוד הרבה שמות, של באמת שמות שכולם, איך לומר, מיד אומרים את הכל, לא צריך להוסיף. אולי הוא חלם שדובון אהרון עלה על סולם וטיפס על ארון. אבל בנוסף לכך, יש עוד איכות אחת שאני ממש אוהב בראשם בננים, וזה החופש האלתורי שלי. על המצע שטל ואיתי נותנים לי, אני פשוט מפליג על כנפי הדמיון, מנגן מאלתר, החליליות, כינור, כיף לי.